זהו, בסדר. הרצל, זוז! אני רואה אותך בתמונה, מה זוז? איזה דפוק. רגע, יעקב. הוא ענק, זה יעקב, אתה יותר גדול מהטיגריס, לך. הוא נראה קטן לידך. איך נקי, מה הוא? נתן לו שפיץ. דופק, קחי תעשי לי תזיז את כל אלה, תזיז אותם, לא, הם כולם ברקע. טל, זוז. תעשה זום. לא, אתה מאחורה. אין, המחשב. אורן, אל תפחד, יא פחדן, רואים את זה בווידאו. רואים את זה בווידאו, מלכה אורן. אורן, גמרת לי את הכרטיס זיכרון. יאללה. יש לך מזל שזה בחינם, לא צריך לפתח סינים. לא, שנייה, תן לי טל רגע. טל, שיהיה אותו וידאו, נו, כנס, שיהיה אותו וידאו. הנה, מהצד זה... טל, הוא ראה אותך נכנס זיכרון, תראה. שישב את העיניים. תיכנס, טל, תן לו ביס בראש. איך הוא פחד לפחד שלו. רגע, אני פותח לו את העין, תסתכל. כל האנשים שלנו... תשמע לו, עושה לו את זה בעין, תסתכל. חכה עוד תמונה, טל. טל, אני לא יודע מי צריך לפחד. איך הוא מבוהל? הוא מפחד שטל יאכל אותו. יש לך וידאו, אתה דואג, יש וידאו, הכל מתועד. גם אם הוא נשאר. זהו.